ניצחתי, אני מתחיל קוביות למאמן. 3-1. קוביות הולכות איתך היום. זה 4 ו-2. יאללה, יא זוהר. זה 6. זה 4. נו, תראה לי 2-1. קניתי. ניקח לי שני אלה, אחי. מה הולך? מה העניינים? מה אתה? טומי? מה יצא לי? קורה? שורק לך, אתה לא יכול להחזיר שריקה? גואטה, אדיר בעלק עם הכדור מה שם. קורה? טומי כהן. עדי. אהלן, כפרה. נעים מאוד. מה אני? מה קורה, תגיד? 6-1, כן. מה הולך? הכל טוב? וואלה, אחי. מה נשמע? בסדר, האמת. איזה יומיים. נו. אני שחור, היא מתקשרת אליי, מדברת איתי, אומרת לי, מה אתה יודע על טומי כהן? רגע, שנייה. הלו. רק הפרה, מה המצב? צחקת? כן. וואלה, סבבה, כן. 5-1. כן. שמע, אתה לא מבין, תודה, קודם כל תודה. 6. מה ש... כן, הייתה הופעה טובה, וואלה, כן, כן, תודה. יש לי איזה רעיון בגלגלצ עוד מעט, משהו שקל נחמד, כן, כן, 6-4. כן. איזה סלב, תגיד לי מה אני, אייל בר זוהר, מה אתה? תגיד רגע, מי זה שם? מי איתך? מה יהיה? אין, תביא אותו רגע, איפה הקוביה? תביא אותו רגע, מה הקטע? תביא. יאללה. חציל, מה קורה? וואלה, חיכיתי לך, יא מניאק. כן. 3-1, שחק. סבבה. נו, מה נסגר עם הזה בסוף, תגיד לי? מה נסגר? כך. שלחת או לא? כן. כן. נו, יאללה, אז אני אומר לך, אחי, תסמוך עליי, שלח לה, אל תבלבש, כן. טוב כפר, אבל תחזור אליי, אל תגיד סתם, יאללה. יאללה, נשמה, מחכה לך, ביי. לא, אין לי 2. יש לך 4, אין לך 2. זרוק, אגל. זרוק. חזה, תן. אל תפחד. תן. מה, אתה דפוק, אחי? אתה לא נורמלי. מה נהיה? אוי, בואנה, אחי, אתה דפוק. אחי, בוא נבקש סליחה, נשמה. דפוק. נראה לי הפחדנו אותם, אבל הרטיבו לנו את כל הששבש. אמרתי לך, אחי, שני מטומטמים. על הדאבל. מה דאבל, אני 5-5, אני היחיד שאני נכנס, אחי, זה 5-5. הכל רטוב, אחי. טוב. תקווה, יש לך איזה... תם, אתה יכול להזיז את האוטו? אתה חוסם לי את ה... חסמת אותי. וואו! אני לא עושה עותק.